שלום לכם. מי לא רוצה חיים טובים? מי לא רוצה חיים מאושרים? מי לא רוצה זוגיות טובה? מי לא רוצה הצלחה בעבודה, ברכה, שמחה, שלווה? איך זוכים לזה, רבותיי? אז היום אנחנו נלמד טיפ נפלא שיועיל לכולנו לשפר את הזוגיות שלנו, לשפר את המצב שלנו בעבודה, ובכלל לשפר את היחסים שלנו במשפחה. מהו הטיפ הזה, רבותיי? נפתח, רבותיי, במשל נפלא שמביא רבי צדוק הכהן מלובלין, והמשל הזה יעזור לכולנו להבין איך אנחנו יכולים להפחית ברמה משמעותית את כל הצרות שיש לנו בחיים. מסופר על אב ובנו, שהרבה זמן לא הגיע אוכל לפיהם. יום אחד האבא הולך עם הבן שלו, הולכים באיזה מקום, במדבר, ופתאום הם רואים, מבחינים, האבא מבחין באיזה חפץ נוצץ ברצפה. הוא אומר לבן שלו, אתה יכול להביא לי את החפץ הנוצץ הזה ברצפה? אומר לו הבן, אבא, אין לי כוח, כואב לי הגב. מסתכל האבא על הבן, לך כואב הגב? אני יותר גדול ממך ב-20-30 שנה, ואתה לא מסוגל להרים את החפץ הזה? טוב, נו, לא נתווכח איתך. האבא יורד, מתכופף, מרים את החפץ הנוצץ, מסתבר שזה היה יהלום. באותה תקופה, תפוחים היו דבר מאוד מאוד, מצרך מאוד מאוד יקר ונדיר. הלך האבא ולקח את היהלום הזה וקנה איתו 13 תפוחים. הוא לוקח את התפוחים, מנקה אותם, מביא לבן שלו תפוח אחד ואומר לו, בבקשה, קח, תברך, תתכבד. הבן מסתכל על התפוח, הוא מאוד מאוד רעב כי הרבה זמן הוא לא אכל, אבל הוא אומר לאבא, אבא, לא מגיע לי. אתה התכופפת להרים את היהלום. אני לא התכופפתי, לא מגיע לי. אני לא רוצה לקחת את זה בגלל שהייתי עצלן. אומר לאבא, אבא אומר לו, טוב, בסדר, אני חייב ללכת, אני מאוד ממהר. אני מבקש ממך, תבוא אחריי, תתקדם איך שאתה יכול לפי הקצב שלך. והנה האבא רץ, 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 והוא זורק כל פעם לרצפה איזה תפוח. הרצפה מלוכלכת, מתונפת, האזורים, חלק מהאזורים היו אזורים שמלאים בלכלוך, ואולי גם בוץ וטינוף. אבל האבא כל פעם זורק תפוח, זורק תפוח, זורק תפוח. והנה כעבור כמה זמן, הבן מסרח את דרכו, הולך ככה בדרך, במדבר, ופתאום הוא מבחין ברצפה בתפוח. והבן מאוד מאוד רעב. הבן מתכופף, מרים את התפוח המתונף, מנקה אותו כמה דקות ארוכות, מנקה אותו, משפשף אותו, מנקה אותו עם החולצה, ומברך ואוכל. רבותיי, הבן כל כך נהנה, הוא ממשיך ללכת בדרך. והנה אחרי 5 דקות, שוב הוא רואה את תפוח. הוא שוב מתכופף, לוקח את התפוח, מנקה אותו מהלכלוך, מהבוץ, מהטינוף, לוקח לו הרבה זמן לנקות את התפוח, ועוד פעם הוא אוכל. ככה הוא מוצא עוד תפוח, ועוד תפוח, ועוד תפוח, ואז בסוף הוא מגיע לאבא שלו. אמר לו, אבא, אתה לא יודע כמה תפוחים מצאתי. האם זה התפוחים שאתה השארת? אומר לו, אבא, כן. אומר לו, אבא, למה זרקת את התפוחים לרצפה? אומר לו, אבא, רציתי ללמד אותך מסר מאוד מאוד חשוב. אם היית מתכופף בפעם הראשונה להרים את היהלום, לא היית צריך להתכופף כל 13 הפעמים האחרות. 13 פעמים נוספות התכופפת כי התעצלת להתכופף בפעם הראשונה. מה אנחנו לומדים מזה, רבותיי? אם אדם מתכופף בפעם הראשונה, אם אדם מוותר בהתחלה, הוא לא צריך לסבול אחר כך, עוד סבל ועוד בעיה ועוד מכשול, וככה זה בזוגיות. אם פעם ראשונה שאשתך אומרת לך משהו, אתה מוריד את הראש, אתה אומר לה, סליחה אשתי היקרה, ואתה עושה את מה שהיא רוצה, לא תצטרך לריב איתה ולהתנצח איתה ולהתווכח איתה, והיא תריב איתך ותתווכח איתך, אפילו שאתה צודק. רבותיי, יש כלל, תהיה חכם ואל תהיה צודק. אז גם אם אתם צודקים, אל תהיו צודקים, תהיו חכמים, שווה להבליג, לוותר. אין דבר נפלא יותר ממידת הוותרנות, רבותיי. יותר מזה, אתם נוסעים בכביש, רבותיי. מישהו מצפצף לכם, לא יודע, עקפתם אותו, לא נתתם לו זכות קדימה, לא משנה מה קרה. והוא צועק, משתולל, מה אתם צריכים לעשות באותו רגע? להחזיר לו צעקות, להחזיר לו צרחות, לפתוח את הדלת, להם עליו, חס ושלום, רבותיי. תגידו, סליחה, סליחה, לא שמתי לב לשמה, אתה צודק. תראו שברגע שאתם תדברו בלשון רכה, לשון רכה תשבר גרים. לכן, רבותיי, תשתדלו לוותר, לדבר בלשון רכה, ותראו איך החיים שלכם משתנים בטובה, איך הזוגיות שלכם משתפרת, איך היחס שלכם אליכם בעבודה משתפר, איך היחס במשפחה שלכם, כולם יאהבו אתכם. למה? כי אתם לא אנשים שמחפשים מחרחי ריב ומדון. אתם מוותרים, אתם לא נוחים לכעוס, אתם מוותרים ואתם זוכים להקים בית כשר ונאמן בישראל. יהיה רצון שנזכה להתכופף בפעם הראשונה והכל יסתדר. ואיך אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, שאנחנו רואים את היד שלנו זקופה, שימו לב, כל אצבע שונה מחברתה. אבל ברגע שמתכופפים, אזי כל האצבעות בקו אחד ישר ושווה. למה? כי כשמתכופפים מיישרים את כל ההדורים. יהיה רצון שלימד להתכופף, אבל לא לשכוח. יש דברים שבהם אנחנו צריכים לעמוד יציב, להילחם על העקרונות שלנו. עם ישראל היה במדבר, התלונן. במקום ללכת 3 ימים או יום יומיים ממצרים לארץ ישראל, כמה זמן לקח להם? 40 שנה. 40 שנה עקוד בדור. למה? כי הם התלוננו וחטאו, והחטאים הם אלה שגרמו להם לכל המסעות. אומר רבי נחמן, כל הנסיעות
באות מחמת קלקול הדרכים. למה? קלקול האמונה. סליחה, כל הנסיעות באות מחמת קלקול האמונה. שיש לאדם אמונה, הוא מתכופף ואומר הכל לטובה. אני עכשיו אוותר, אני לא אכנס למחלוקות ולריב ולמדון. אז הקדוש ברוך הוא פותח לו את כל השערים. אם עם ישראל היה מקבל באהבה, מתבטל הריבונו של עולם, מקבל איסורים באהבה, ממשיך הלאה, מבליג, אז לא היה צריך את כל חטא המרגלים ואת כל פרשת קורח ואת כל האדמה שבלעה את קורח ואת כל המחלוקות והמריבות והמתעוננים ו... הקדוש ברוך הוא מוליך אותנו, נתן לנו מן מן השמיים, בעירה של מיליון מי שרצה לשתות, חיבס לנו את הבגדים, ענני כבוד הקיפו אותנו, כל מה שצריך לעשות, לקבל באהבה, להמשיך הלאה, הקדוש ברוך הוא כבר עוטף אותנו, תלמדו להתכופף רבותיי, ואז תראו לך הקדוש ברוך הוא, נותן לכם כל מה שאתם צריכים, תבטחו בו, יקוים לכם בפסוק, והבוטח בהשם, חסד יסובבנו, בזוגיות, במשפחה, בעבודה, בכל תחום, מתחומי החיים, אמן. תאמן. אם אתם מכירים אנשים שהם עקשנים, שלחו להם את הקליפ הזה, כדי שגם הם ילמדו להתכופף, יהיו להם חיים נפלאים ומאושרים.